שלום לכולם, ברוכים הבאים שוב לערוץ הבושקראפט שלי, אם נקרא לזה ככה. הפעם רציתי להעלות סרטון על ערכת ההישרדות שלי. יש בה דברים שהייתי משנה, היא לא מושלמת, וגם הרעיון לערכת הישרדות קטנה זה בא מהערוץ של גיא סרוסי, שאני אצרף עוד הפעם לינק כדי שתוכלו לראות ממנו, שיהיה לכם עוד מקור. אני פשוט מראה את הערכה שלי, אולי זה ייתן לכם רעיונות חדשים. אני כאילו זה עושה לעצמי מין הגהה כזאת על כל הרעיון. זהו, לפני שאני אתחיל אני רוצה לומר תודה למשפחת בר חיים, שהתמיכה שלהם הייתה ממש גדולה בשבילה. בזכותם החלטתי לקנות את הסכינים שלי ה-546. את ה-546 גם הגיע מגיא. שניהם בעצם תמכו בי מאוד, אז קניתי דרכה, כאילו בעזרתם, את המורה קלאסיק אחד ואת הרודן. אז תודה רבה לכם, התמיכה שלכם מאוד מחזקת. עכשיו בוא נתחיל. מה יש לי פה? נתחיל מבחוץ. הקופסה היא קופסה עטימה למים, אולי פגשתם אותה, יש לה רצועת גומי שעוזרת להתאימה. אולי אני אחליף אותה בעתיד, יכול להיות, כי אם אני אצטרך עוד מקום. פה יש לנו, הכנתי מיתר מצנח שרוך לחבר, אבל הוא לא יצא כמו שרציתי, אז העדפתי לשמור אותו לעצמי ואני אכין לו אחד אחר. ברצועה הזאת יש 2 מטר בערך של חוט מיתר ושקל שיכול לשמש אותי להרבה דברים. מי שלא מכיר חוט מיתר, אז מעבר לחוט השחור, בתוכו יש עוד 7 סיבים קטנים. הם נראים ככה, זה אחד מהם, לא אחד מהספציפיים האלה, אבל ככה זה נראה מבפנים. ולכן 2 מטר כפול 7 סיבים ועוד הסיכוך עצמו הכחול נותן לי 2 מטר כפול 8, 16 מטר. טוב, נעבור הלאה. גם זה אגב יכול להיות לשימוש טוב, הטבעת. פתחנו את זה, יש לי עודף ממיתר, העדפתי להשתמש בו, לשים אותו למקרה שאני אצטרך חוט קטן שהמשקל, שהעומס שיהיה עליו הוא לא כזה משמעותי, אז עדיף לי את זה מאשר לפתוח את זה. זה אולי עדיף למקרים אחרים. בואו נתחיל להוציא. כוסס ציפורניים יכול להיות טוב לכל דבר, עצם זה שהוא כמו מספריים זה גם טוב. ועוד דבר קטן זה שיש לי פה פצירה, כלי נחמד, חמוד ביותר. נמשוך את זה, יש לי פה אבן אש, תמיד טוב. בוא נקטלג אותם. זה לאש, זה לשפצורים ומלכודות, זה לכלי חיתוך, כלי טקטי נקרא לזה. עזרה ראשונה יש לי רק את זה. הייתי רוצה להוסיף, אגב מי שלא מכיר, זה פד קטן אלכוהולי, יש לי פה 2, לחיטוי של פצעים. אין לי זוג פלסטרים ופד גזה שהייתי רוצה לצרף, לכן אני חושב אולי להוסיף אותם בלחץ פה, או למצוא ויתור על משהו אחר כדי להכניס אותם. טוב, אז זה רק עזרה ראשונה. אין פה פרסומת סמויה, אני מצטער, זה בעיקרון רציתי שתהיה לי מטלית לחה, יש לה הרבה מאוד שימושים, אני לא עולה לי עכשיו משהו לראש, אבל נשים אותה בעזרה ראשונה, גם לצורך החיתוי. יש לי פה פנס קטן של לד, תמיד יכול להיות נחמד, לעזור במקרים של החושך. מי שקנה סכין של בר גרילס יודע שמקבלים את המדריך, להתמקד בזה, אני אכנס לזה ממש בקצרה. זה מדריך כיס, לא המדריך, אבל זה ייתן לכם רעיונות. נדבר על ביגוד, איזה בגדים כדאי, שיטת הבצל אם אני זוכר נכון, להוריד בגדים אם תרצו, מחסות, איזה מחסות יש, איזה מחסות אפשר לעשות, זה נניח זה מגניב, זה מתחת לשלג, ליצור מחילה, להיכנס, לחסות את עצמכם. זה המוכר, הבושקרפטי המוכר, תחתית של עץ, ולחסות את הפינות.
מיקום, אני לא זוכר בעיקרון מה כתוב, אבל אני לא אעבור על זה. סימון, שמש, השתקפות מהסכין, לסמן ככה עם בעזרת V, אני לא אכנס לזה גם, זה פשוט שתראו מה הולך פה. גם שיטות איך להדליק אש, מצבר, שיוף, מסור, כאילו, אתם יודעים, במקום השפשוף, עם הידיים שעושים ככה על המקל, אז אפשר לעשות את זה עם קשת. גם צד שני, יש את הלימוד על הקשרים, מלכודות, נביגיישן, איך להתמצא, צפון דרום בעזרת השעון, איסוף מים. קיצר זה ממש משהו נחמד שחשבתי שאולי כדי לצרף. שים את זה בצד. אני, אין לי כרגע, נקטע לי חוט המחשבה הזה, אין לי כל כך רעיון טוב לזה. עוד חוט, חוט ממש פשוט של איזו שרשרת שנקראה לי, אמרתי חבל על החוט, אני בחור שאוהב לשמור עוד דברים, אז ממש יש לי, החדר שלי נהיה כמו מחסן, אמא שלי אומרת לי לפעמים. עוד חוט לעזרה, צמר גפן להדלקת אש. מה שהייתי רוצה לשים פה, ראיתי שיטה של אחסון ממש מגניב, לוקחים קשית של שתייה. טוב, אני אולי אני אעשה זה על זה סרטון. בעיקרון ממיסים קצה אחד שלה, שמים את החומר שרוצים בפנים, במקרה הזה אני חשבתי על וזלין, דוחפים אותו לקצה, לא, בעצם בוא נתחיל שוב, לוקחים את הקשית, סוגרים אותה עם פלייר, את הקצה שלה ככה, מהצד הזה נותנים קצת אש, ואז זה נמס כי זה פלסטיק, ואז את הפלייר מזיזים לפה, מוחים, ובעצם אטמנו קצה אחד. ואז מהקצה השני, מפה אנחנו מכניסים את החומר שרוצים, אם זה תבלינים, פלפל מלח, אם זה שמן זית, אם זה כדורים, אני מקש מספיק גדול. במקרה שלי וזלין רציתי להשחיל פנימה, לדחוף פנימה. ואז, כשזה בעצם חסום, אטום, למים אפילו, אז נדחוף את הווזלין פנימה. ומפה נחתוך מה שאנחנו רוצים, נתפוס עם הפלאוור, עם הפלייר, נתיך פה גם בעזרת להבה קטנה, שזה ימאס, נהדק את זה שוב פעם, ובעצם יצרנו לעצמנו קשית קטנה עם וזלין, ואת זה אני רוצה לצרף לפה, אני אעשה את זה בהזדמנות. זה יצא לי לעשות כשהשתעממתי. היה לי, שיחקתי עם חוט מיתר, פתחתי אותו לראות איך זה נראה וקיבלתי את הסיבים האלה והם די השתרבבו לי כזה, הם כל הזמן הסתבכו לי, אז החלטתי לקשור אותם לכל אורכם וקיבלתי מין רצועה כזאת שבקצה שלה שמתי את זה סתם כי אני אוהב לעשות את השטויות האלה שלי ככה לשחק עם זה. מצאתי לזה שימוש נחמד שכשאני מכין צמידים אז את זה אני כורך נני נגד משהו, בוא נגיד עמוד או מעקה או משהו כזה, כי עבדתי נניח בחוץ, אז אני כורך את זה, ואז אני פותח את זה, משחיל אותו דרך אחד הנקבים, כי זה לא סגור עד הסוף, אני משחיל את זה נניח פה, ואז זה תפוס ככה, וזה נותן לי קונטרה. אני עובד מפה, מהאזור הזה, וזה בינתיים נותן לי קונטרה, אז זה ממש נחמד. זה גם יכול להיות למלכודות או משהו, אם אני... סתם אני זורק עכשיו, אני אשחיל ככה, את טריק הלולה הנסגרת. יש לזה כל מיני שימושים. אז שמרתי את זה פה, גם כן. בוא נשים את זה בחבלים. מאוד יש לי פה. אומרים, קראתי את זה משפט, אני לא יודע בדיוק מאיפה אספתי את זה, אבל אני זוכר משפט ש... מאפליקציה של הישרדות, כי גם לשם הגעתי, אומרים, תנסה להעיז למצוא יותר מדרך אחת להדליק אש. כלומר, יופי, יש לך מקל אש, תשיג גם עצית, כאילו, תחפש מה שבא לך. כאילו, שתהיה לך יותר מאופציה אחת להדליק אש. גם אז החלטתי לשים כמה שקלים על מצית ביק, וקניתי גם עצית. קטגוריית אש. מי לא פגש את זה, פותחן פחיות, צבאי, קומפקטי, נוח, אין לי פחיות עליי, אבל אם היה לי או אם אני אפגוש במקרה שנקלטתי לאיזה מצב, אז תמיד טוב לפגוש את זה. זה אין לי קטגוריה לשים אותו, בוא נשים פה עם הכלים הטקטיים. יש לי פה סוכריה, סוכריה דבש פשוטה, למקרה שקצת התקשתי למצוא אוכל או שאני צריך אנרגיה, אז יש לי פה את ההמשך הזה.
זה החשפתי מהערכה של גיא, זה נקרא מין חוט טייל כזה, זה חוט, זה לא, איך אני אגיד, זה חוט עם ליבה, עם מתכת בפנים, שכמו שאתם מקבלים חוט חשמלי, נניח קניתם מכשיר חשמלי, אז החוטים המלופפים מגיעים עם משהו מלופף קשיח, זה. עם זה אז אני יכול לקשור דברים ולעשות איתם כלים, אני מניח. לא יצא לי להשתמש בזה, לא יצא לי לקבל על זה רעיונות. אבל טוב שיהיה לי את זה. זה נוסיף ל... בוא נוסיף את זה לחוטים. כלי אחרון וחביב, קיבלתי מחבר, מולטיטול, הוא פושטי, הוא לא הדבר. הנה הפלייר שדיברתי עליו, זה בעיקרון מולטיטול, כמו החיקוי של, אז משהו כזה. יש לי פה את הסכין החוקית היחידה שאני יכול להשתמש בה באמת, בגלל זה אני לא מפחד להסתובב עם, להסתובב עם הערכה ברכבות נניח, כשיש את הסריקה של התיקים, אז זו הלאה היחידה שאני יכול להסתובב איתה. יש לי פה את המסור שלי, הוא גם לא הדבר, אבל עדיף מכלום, פותחן, מברג, יש לי פה פנס, אבל הוא לא עובד, אני לא בונה עליו בשום אופן. זהו, זאת היא הערכה. עכשיו, מחשבות, סוררות נוספות שהיו לי, זה מה להוסיף לפה, כי תמיד עם הזמן אתם רוצים להוסיף עוד דברים. בוא נוסיף את זה לכלים הטקטיים, תאורה יהיה פה, תזונה יהיה פה. זה לא כזה הרבה כשאני מסתכל על זה, אתם יודעים. טוב, בכל מקרה, הייתי רוצה להוסיף כמה טבליות של טהר מים. טהר מים, לא יודע אם אתם מצליחים לראות את זה טוב. אם אתם לא מכירים, כדורים תוססים לטיהור מים. זה כדורים ממש דקים, שאם נתקעתם בחוץ, לא הצלחתם להוציא מים, כשל מזלכם. אז אתם לוקחים את הדבר החמוד הזה, וזורקים טבליה אחת עבור X מים שאגרתם. זה הולך משהו כמו, כן, על כל 5 ליטר שלקחתם מברז חיצוני או ברז, פשוט מים לא מסוננים אבל שנועדו לשתייה, יכול להיות שהם התלכלכו או משהו, 5 ליטר, אתם זורקים כדור אחד מפה, חצי שעה וזה מטופל. שלולית בוצית עם בוץ כאילו, על כל 2 ליטר אתם זורקים כדור אחד, מחכים חצי שעה, ובואו לא נגיע לזה, אבל אם אתם צריכים לשתות ממים שיש צועה שטה בתוכם והחלטתם ללכת על זה בכל זאת, אז כדור אחד לחצי ליטר או לליטר, נראה לי ליטר, ובהצלחה לגבי זה. עוד משהו שראיתי במדריך של גיא, בערכה שלו ורציתי להוסיף, זה דבק חבלה. אם אתם לא מכירים, ככה הוא קורא לזה, אני קורא לזה סלוטייפ, פשוט סלוטייפ זה המשפחה כולה. זה סלוטייפ שיחסית מאוד חזק, גם אליו אין לי כל כך רעיונות למימוש, לשימוש, אבל אם יהיה לי מקום אליו במיכלית החדשה שאני אמצא לי מתישהו, אז אולי אני אוסיף אותו. ואתם בטח אומרים לעצמכם, מה הוא יעשה עם הלהב הפצפון הזה? אז נכון, גם אני שואל את עצמי מה אני כבר יכול לעשות עם זה. אני רציתי להוסיף את הדבר החמוד הזה של בר גרילס, שזה נקרא קומפקט סקאוט נייף. בעיקרון זו לאו עם חצי סכין וחצי שינון, היא ממש שימושית, אני משתמש בה ממש הרבה כשאני לא תחת איזה פיקוח של המפקדים שלי, כי היא די נוחה, נוחה, קומפקטית. הבעיה היא שהיא לא חוקית, כי יש לי פחות מ-4 אצבעות, 10 סנטימטרים יעני, אבל היא ננעלת, וננעלת אין מה לעשות. לכן אני לא מסתובב איתה, לפחות לא בערכה, אני מסתובב איתה לפעמים עליי ואני פשוט לא מצליח להעביר אותה אם אני ברכבת או משהו, כי יש לי חוגר מעביר אותי.
זאת ערכה. הייתי רוצה להוסיף עוד משהו. ערכת דייג. אני לא בחור של דגים, עכשיו כולם יעשו בבית. לא אוהב דגים. כן, אני לא כל כך אוהב דגים. אני אצטרך להתחיל לאהוב דגים אם אני רוצה באמת. אם אני עושה את כל זה, אבל אומר אני לא אוהב דגים, אז אני אצטרך להתחיל לאהוב דגים בכוח. ולכן אני אצטרך לצרף ערכת דייג, קרסים, חוד דייג, משקולות, מה שאני אמצא לנכון. וזהו לדעתי. אני בטוח שאחרי שאני אסגור את הסרטון, ובזמן שאני אעלה אותו ליוטיוב, וגם אחרי זה אני אחשב על עוד רעיונות, מה יכולתי להוסיף. אבל בינתיים בואו נסגור את הסרטון הזה ככה. אז זהו, שיהיה לנו אחלה יום. תודה על הצפייה.